הרבה דליה מרקס. בפרקנו מסופר על רצח גדליה בן אחיקם, הנציב שמינו הבבלים על שארית הפלטה ביהודה, זמן קצר מאוד לאחר מינויו. הרצח של גדליה מסמל את חורבנה הסופי והמוחלט של ממלכת יהודה, ובתלמוד נאמר 52 שנה לא עבר איש ביהודה. כה טראומטי היה הרצח של גדליה, שמסורת ישראל ייחדה יום צום מיוחד לציון רציחתו. צום גדליה, החל בג' בתשרי, מיד לאחר ראש השנה. בכך הוא מצטרף כיום הצום הרביעי לצומות המציינים את חורבן בית המקדש. עשרה בטבת, היום שבו החל המצור על ירושלים, י"ז בתמוז, היום שבו הובקעה חומת העיר, ותשעה באב, היום שבו חרב בית המקדש. האחרון שבהם הוא כאמור צום גדליה, החל בג' בתשרי, וזהו יום המציין את הסוף המוחלט של תהליך החורבן על ירושלים ויהודה. מבין ארבעת הצומות, תשעה באב נזכר במסורת שלנו כיום אבל מיוחד, מפני שהוכפלו בו צרות. במסכת תענית, פרק ד' במשנה, נאמר, בתשעה באב נגזר על אבותינו שלא ייכנסו לארץ, וחרב הבית בראשונה ובשנייה, כלומר שני בתי המקדש, ונלכדה ביתר ונחרשה ב... העיר. גם על אירועים מאוחרים יותר, נאמר, שהם חלו בתשעה באב. בסידור העבודה שבלב נכתב, בתשעה באב שנת הנ"ן גורשו יהודי אנגליה, בתשעה באב שנת ה"ס"ו גורשו יהודי צרפת, בתשעה באב שנת הרנ"ב גורשו יהודי ספרד, בתשעה באב שנת הטל גורשו יהודי אוסטריה, בתשעה באב שנת התרע"ד פרצה מלחמת העולם הראשונה, בתשעה באב שנת התש"ע הובאו יהודי פולין אל הגטאות. בתשעה באב שנת התש"ב חוסל גטו ורשה, וגם אם הדיוק ההיסטורי אינו מוחלט, בכל אופן נזכר בימים האלה שהם חלו דווקא בתשעה באב. גם על י"ז בתמוז נאמר שחלו בו אירועים קשים הרבה. שני הימים האלה הם דוגמא, שתי דוגמאות לאופן שבו סופחים ימים מיוחדים, ימים מצוינים מלשון ציון, משמעויות נוספות. שני הימים האחרים, עשרה בטבת וג' בתשרי, מרכזיים פחות. בדורות האחרונים גם עשרה בטבת צפח משמעות נוספת, כשבשנת תשי"א, 1951, קבעה הרבנות הראשית את צום עשרה בטבת כיום הקדיש הכללי, שבו יוכלו ניצולי השואה וצאצאי הנרצחים, שמקום וזמן הרצחם לא נודע, לנהוג מנהגי אבלות, להדליק נרות נשמה, לומר קדיש לזכרם, וללמוד משניות לעילוי נשמותיהם. זו הייתה הזדמנות לתפוס שתי ציפורים, אם יותר לי לומר ככה, במכה אחת, למשמע את צום העשרה בטבת, ולהקנות לו משמעות אקטואלית מזה, ולתת מסגרת יהודית מסורתית לאבל הכבד על נרצחי השואה מזה. היוזמה הזו של הרבנות הראשית צלחה באופן חלקי, אבל בכל אופן מדובר על מעין הוראת שעה. שהרי לאחר שיאסופו דורות הניצולים וצאצאי הנרצחים מן העולם, לא יהיה עוד מי שיגיד קדיש באופן אישי על קורבנות השואה. ואילו ג' בתשרי, צום גדליה, נותר מיותם, ממש אחרי ראש השנה, הוא מצוין. אמנם יש המתבדחים בזכותו של יום צום לאחר הזלילה הגדולה של שני ימי החג, אבל הממד הרגשי והתוכני של היום הזה, נעדר. לרגע קט נראה היה שגם צום גדליה יזכה לספוח אליו משמעות חדשה שאולי תקרב אותו לתודעת הציבור. היה זה לפני עשרים שנה, בעקבות רצח ראש הממשלה דאז, יצחק רבין זכרו לברכה, בשנת 1995, או ליתר דיוק בי"ב במר חשוון תשנ"ו. הקרבה הקלנדרית שבין צום גדליה שחל בתשרי ורצח רבין שחל בחשוון ויותר מכך, העובדה שבשני המקרים מדובר ברצח עתיר השלכות של מנהיג לאומי בידי מתנגד, הביאה חדים לסבור שמתאים לציין את רצח ראש הממשלה ביום שבו מציינת מסורת ישראל את הרצח הפוליטי הראשון של מנהיג מכהן. אבל יוזמה זו לא צלחה, אולי מפני שגדליה נחשב מנהיג מטעם כובש זר, ולא מנהיג יהודי אותנטי, אולי בשל ריחוק המועדים, ואולי בשל כך שהציבור הישראלי לא בחר בנתיב הזיכרון המסורתי של יום תענית וצום. כך או כך, טרם מצאנו את הדרך להקנות משמעות ליום צום גדליה מזה, ולהקנות מסגרת טקסית ריטואלית ליום הזיכרון לרצח רבין מזה, ועוד הדרך פתוחה.